נתחיל בברכה לחיילי ארץ ישראל והאזרחים. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יושיע אותם ישוע קרובה, שכל מה שיעשו ישכילו ויצליחו, ותן להם בריאות איתנה ונורא מעלייה, בעזרת השם, שינצחו את אויבינו ויעבירו גלולים מן הארץ. אמן ואמן. היום רציתי לדבר על משהו באמת שאנחנו לומדים פה בכולל, ולשלב עם זה עוד כמה דברים ביחד. יש מצווה בתורה שנקראת הונאה. הונאה. מה זה הונאה? אז אני פעם ראשונה שמעתי הונאה והבנתי, מה זה הונאה? אין כזה מילה בעברית, מה זה הונאה? אבל זה מי שיודע עברית אמיתית, זה ליהנות. לא, זה ליהנות, זה הנאה. אבל הונאה זה משהו שקשור לביזנס. הרי יש לנו מצוות בתורה שהן בין אדם לחברו, ויש בין אדם למקום. המקום זה הקדוש ברוך הוא, לחברו זה בינינו. אחד מהמצוות שבין אדם לחברו זה מצוות הונאה. זה משהו שאסור לנו לעשות. עכשיו, הונאה מתחלקת לשתי דברים. יש הונאת ממון, כסף, ויש הונאת דברים. מילים. מה זה הונאה? בשתי מילים, הונאה זה לגרום צער, כן? או לרמות את החבר שלך מבלי שהוא יודע. יש לזה שתי הסברים. לגרום לו צער, או לרמות אותו בלי שהוא יודע. למשל, הונאת ממון, אני לא הולך לדבר על הונאת ממון, אבל רק בשביל להבין מה זה הונאת ממון, להונות מישהו בכסף, זה נקרא overcharge. זאת אומרת, יש לי חנות, אני מוכר, או שאפילו בלי חנות, יש לי איזשהו מוצר שאני מוכר אותו, בוא נגיד, אני רוצה למכור את האייפון שלי. כי אין לי אייפון, כן? אבל מישהו שרוצה למכור את האייפון שלי. אז מה? אז הוא מוכר אותו ב-$300. ונגיד שהאייפון הזה, בכל המקומות, בכל העולם, הוא עולה $200. כל חנות, אותו דבר, עולה $200, אבל אתה רוצה למכור ב-$300. והוא לא יודע שבכל מקום זה 200. הוא פעם ראשונה בא לקנות טלפון, והוא בא אליך ואת אומר לו $300. אתה בעצם מנצל את העובדה שהוא לא יודע, ועושה על זה רווח. זה נקרא עבירה של הונאת ממון. מי שעושה את זה יהודי ליהודי, עובר על איסור מהתורה. אם לגוי? לגוי זה סיפור אחר. לגוי בהונאת ממון, בממון מותר, בדברים אסור. זאת אומרת, יש גם דברים, גניבת דעת זה נקרא, אסור לגנוב דעת הגוי גם. בהונאת ממון מותר. עכשיו, אבל זו סוגיה שלמה, צריך ללמוד איך להתעסק עם הגויים. אני מדבר קודם כל נדע איך להתעסק עם היהודים, אחר כך נעבור לגויים. אנחנו מצד עצמנו לא יכולים לגרום למישהו לשלם יותר ממה שזה. למשל, אם מוכרים חלב ב-$5, בכל מקום חלב, חלב ישראל עולה $5, אני מחליט היום בוקר אחד שני בא לזכור אותו ב-$7, זה בעיה. עד כמה זה נחשב overcharge? שישית מהמחיר הרגיל. ככה פסקה התורה. מה זאת אומרת שישית? אם חלב עולה $6, שישית מ-6 זה יהיה $1. אם אני מוכר יותר מ-7, 7 או יותר, זה כבר נקרא לפי ההלכה overcharge. אבל אם יש לי כל מיני סיבות למה אני עושה את זה, זאת אומרת, בוא נגיד החלב שלי הוא קצת יותר טוב, כן? או שלמשל אני נמצא במקום מסוים שמשלם רנטי יותר, כן? דברים כאלה, יכול להיות שאפשר לחשב את זה אחרת. אבל אם כל התנאים שלך הם אותם תנאים, וכולם מוכרים ב-6, ואתה מוכר ב-7 או 8, אז יש בזה בעיה. נעזוב את הונאת ממון רגע. יש דבר שנקרא הונאת דברים. זה מה שרציתי יותר לדבר עליו. אנחנו רגילים לדבר עם הלשון של המוזר. הלשון חלקלקה, איך שאומרים, מוציאה דברים בלי להתחשב. חיים והמוות בעד הלשון. הרבה פעמים אנחנו מדברים. והדיבורים שלנו, אני לא מדבר על לשון הרע, כן? שזה דבר שבן אדם מרגיש בדרך כלל. לפעמים בדיבורים שלנו אנחנו עושים הונאה לאנשים אחרים. מה הכוונה הונאה? היום ראיתי שהונאת דברים יש לה שתי
סוגים של הונאת דברים. הונאת דברים אחד, שאתה באמת מרמה את הבן אדם השני. תן לכם דוגמה, אתה הולך לחנות. אתה נכנס לחנות. באמת אתה לא רוצה להיכנס לחנות. פשוט יש גשם בחוץ, אז אתה צריך להסתתר מהגשם איפשהו. אז נכנסת לחנות, זה קורה לכולם. אבל מה לא נעים להיכנס ככה? שהוא שם לב שאתה נכנס בגלל הגשם. אז מה עושים? הולכים מסתכלים. עכשיו מה, אתה לוקח איזה קוס, אתה מסתכל, אתה אומר, לא יודע. אתה עושה רושם של אני רוצה לקנות, אבל באמת בלב שלך אתה יודע שאתה בכלל לא רוצה לקנות. אדם שעושה דבר כזה עובר על איסור מהתורה של הונאת דברים. נכון. בזה יכול להיות כל קצת בעיה עם גוי. אם אתה למשל סתם רוצה להסתכל על הדברים, שוב, האיסור שאתה עובר זה רק אם אתה נכנס ואתה יודע, אני לא רוצה לקנות, אבל אני מסתכל. יש בזה בעיה, אתם יודעים למה? המוכר הוא לא יודע מה שקורה לך בלב שאתה לא רוצה לקנות. הוא חושב, הנה, הנה, הוא רוצה לקנות. הוא מסתכל והוא נהיה לו איזושהי ציפייה בלב שהנה יש לי עוד לקוח. ובגלל שאתה גורם לו לציפייה הזאת, בזמן שאתה בתוכך יודע שאתה לא הולך לקנות, הקדוש ברוך הוא מסתכל על הלב שלך ואומר לך, או-או, יש לך פה בעיה. זה נקרא הונאת דברים. זאת אומרת, אתה גורם לו לחשוב שאתה כן רוצה משהו, ובאמת אתה לא רוצה. אם אתה באמת מעוניין, אין בעיה, אתה באמת מעוניין. אני מדבר על אדם שלא מעוניין מלכתחילה והוא סתם מסתכל. אם אתה באמת מעוניין, אף אחד לא יכול לקנות. יכול להיות שאתה גם מסתתר מהגשם באותה חנות, ואתה באמת רוצה לקנות באותם דברים, ואתה באמת מחפש. אמרת, אוקיי, אם אני כבר פה, אז בואי אני באמת מסתכל, אין בעיה. אבל אתה סתם מסתכל כדי שהוא יראה שאתה לא נכנסת לחנות באמת, יכול להיות מזה בעיה. אם בן אדם נכנס לחנות והחנות שהוא נכנס, כן, אבל הם רוצים לקנות משהו. אדם שנכנס סתם, הוא לא רוצה לקנות, והוא מראה שהוא כן רוצה, סתם אבל? אוקיי, זה יהיה בעיה. אתה מנצל את זה, והוא חושב שאתה קונה, והוא מצפה לזה שתקנה, יכול להיות בזה בעיה של הונאת דברים. מה הבעיה? ברגע שאתה גורם, לא, מעברים אני לא יודע, מעברים נקנו בשביל זה, הם רוצים את זה. ברגע שנכנסת לחנות, והראית למישהו שאתה רוצה לקנות משהו, ובתוך כוחה אתה יודע שאין סיכוי שאתה קונה את זה בכלל, אתה עובר על הונאת דברים. עכשיו, תן לכם עוד דוגמה, כן? הונאת דברים. עכשיו, הגמרא אומרת שמה, שלא רק בזמן שאתה רוצה לעשות לו איזשהו טריק, כן? אומרים למשל, דוגמה, אתה אומר לו, מה אתה מחפש? קולה? תלך לחנות כזה וכזה, יש שם קולה, תמצא שם קולה. ואתה יודע שאין שם. עבדת עליו. אתה עובר על הונאת דברים. למה? אתה גורם לו צער ללכת לחפש, ואתה יודע, הוא לא יודע שאתה לא יודע. הוא חושב, אם אחרי זה יבוא אליך ויגיד לך, לא היה שם קולה, מה אתה יכול להגיד לו? אתה יכול להגיד לו, אני חשבתי שיש. אבל באמת בתוך הלב שלך, אין. אז לא רק שאתה משקר, אתה עובר על איסור מהתורה של הונאת דברים. זה דבר שאסור לעשות. והרמב״ם ועוד כל הפוסקים מביאים עוד כמה דוגמאות לדברים האלה, אבל הכלל שיוצא מהונאה, אני בתוך תוכי יודע משהו ואני אומר לך לעשות משהו ואני יודע שזה לא יצא לך כביכול, ואפילו אני אומר את זה, זה אסור לדברים ששרחים בלב של האדם, ולכן זה דבר שכבר זה קשור לך ולחבר שלך, אבל באמת הקדוש ברוך הוא רק היחיד שיכול לדעת אם אתה עשית הונאה או לא. עכשיו עשיתי בגמרא במסרת כתובות דבר יפה. כתוב, בעולם יזהר אדם בהונאת אשתו, שמתוך שדמעתה מצויה, הונאתה קרובה. אדם צריך להיזהר מלעשות הונאה לאשתו. מתי אני עושה ביזנס עם אשתי, שאני צריך להיזהר מהונאה, מה אני עובד עליה, אני אומר, לא הבנתי. מסתבר לה, היום בלילה, לא קרה כלום. מסתבר.
מסתבר, מסתבר שהונאה זה לא רק, זה לא רק לנצל, to take advantage, או לשקר, לעבוד עליו, לא, לא. הונאה זה גם לצייר ולבייש. זאת אומרת, אני עכשיו מצער מישהו, גורם לו להרגיש לא טוב, נותן את הגמרא דוגמה, בעל תשובה, אדם חזר בתשובה, היה עבריין, חבל הזמן. אתה בא אליו, אתה אומר לו, רואה, אתה זוכר שהיית עבריין? מה עשית, איך דקרת את האום, מה עשית לזה, מה גנבת את הבנק הזה? ברגע שאתה אומר לבן אדם דבר כזה, אתה אומר על איסור הונאה, אתה יודע למה? אתה מצער אותו, מה אתה מזכיר? ולכן אנחנו רואים מכאן, הגמרא אומרת, אם אתה מצייר, או שאתה בא למישהו שהוא בן גרים, ההורים שלו גרים, אתה אומר לו, אתה זוכר מה ההורים שלך עשו? היו גויים גמורים, אכלו נבלות וטרפות, אתה מצייר אותו, אתה עובר איסור הונאה. אז כל הדברים האלה איסור הונאה. אני רציתי להתמקד יותר בעניין הזה, מה זה הונאת אשתו? רבותיי, בן אדם מדבר עם אשתו הרבה, יש מצווה מהתורה, קודם כל שנה ראשונה שמתחתנים, כתוב שלא יצא לצבא, שנה ראשונה אסור לצאת לצבא, לא יודע אם בארץ מקיימים את זה, כן? אבל לא מקיימים, שנה ראשונה גם אתה יוצא. כן, יש חברים שיצא. אם אתה מתחתן, לא מגייסים אותך. אה? אם אתה מתחתן, לא מגייסים. לא, בטח שמגייסים. בטח שמגייסים. אני היום לא יכול להיכנס לצבא, כי אם רוצים להיכנס, אני קורא שיש שתי ילדים. זה לא שאתה... את האישה לא מגייסים. אבל כתוב בהלכות של התורה, קודם כל צבא זה מגיל 20, ככה כתוב. אז לפני 20 נסו לצבא, כאילו לא צריך, לפי התורה צריך לצבא בגיל 20. גם שנה ראשונה כתוב לא יצא לצבא, למה לא יצא לצבא? והיה נקי לביתו, אדם צריך להיות נקי לבית שלו שנה ראשונה ושימח את אשתו אשר לקח, הוא צריך שמח את אשתך שנה, לא רק שנה, כל החיים, אבל השנה הזאת במיוחד. מצווה מהתורה, כל רגע שאתה משמח את אשתך בשנה הזאת, אני התלהבתי, חתנתי את זה, בשנה הראשונה, אמרתי לו, כל רגע שאני משתים מצווה, כאילו הלכתי תפילין. סבבה. מצווה מהתורה, שמח את אשתה השנה הזאת. למה? כי אומרת הגמרא, טוב לאישה, תשעה, טוב לאישה קו, ותפלות מתשעה קבים ופרישות. תרגום לעברית עממית של ימינו, לאישה היא מעדיפה שתיתן לה משכורת מאוד קטנה אבל תהיה איתה בבית, מאשר שתביא לה משכורת ענקית ולא תבוא הביתה כמעט בכלל. כך אומרת הגמרא. אישה שעוד לא איבדה את הנשיות שלה, לפי הגמרא, צריכה לחשוב בצורה כזאת, אני מעדיפה בעל בבית מאשר בעל שכמעט ולא בבית ויתן לי משכורת ענקית. מה זה שווה להתחתן עם מיליונר כשאני לא רואה בעל? אני מעדיפה להתחתן עם איזה, לא רוצה לזלזל בשום מקצוע, כן? איזה אדם פשוט שעובד במפעל, כן? דרך אגב, אם אתה באמת מסתכל על האישה, כמעט כל הנשים ככה, אני בדק. הן מעדיפות. נכון שהן אומרות לך, אני רוצה ואני רוצה ואני רוצה. כל אישה רוצה שגם בעלה יהיה בבית וגם יהיה לה כסף. זה האולטימטיבי. מעדיפה ורוצה זה לא אותו דבר. אבל תשאל אותו, מה אני באמת מעדיפה? שיהיה פחות כסף ואני אהיה בבית, או שאני לא אהיה בבית ויהיה יותר כסף? תגיד לך, מה כסף? אני רוצה שתהיה בבית ויהיה פחות. זה אישה. זה הגמרא אומרת לך, ככה הקדוש ברוך הוא ברא את האישה. זה הטבע שלו. אז אם זה הטבע שלה, אז איך אנחנו צריכים לשמח אותה? בלהיות בבית. נכון? וזה שאתה בבית, שאתה נותן לה תשומת לב, אומר לה כל מיני דברים, בזה אתה משמח את אשתך. אבל כשאתה הרבה איתה בבית, אומרים חכמינו, משהו קשה, כתוב במשנה מסכת אבות. יוסי בן יוחנן, איש ירושלים, אומר, הווה ביתך פתוח לרווחה. רוצה שיהיה לך בית פתוח כמו של אברהם אבינו, כולם יבואו.
ויהיו עניים בני ביתך. מה זה יהיו עניים? שתמיד תכניס אנשים עניים לבית שלך, שיאכלו אצלך, שישתו אצלך שבת. אדם עושה שבת, קונה כל המאכלים החיצוניים, אבל עניים אין להם הלכות. לא, תכניס גם עניים הביתה. יש גם עניים ברוחניות, גם נחשב עניים. אדם צמא לתורה, אדם אין לו אין אף אחד שיהיה לו מה זה שבת, אתה מזמין אותו הביתה, אתה עושה מצוות, אתה מכבד עניים בשבת. עניים רוחנית זה יותר גדול. יהיו עניים בני ביתך, וממשיך רבי יוסי בן יוחנן, איש ירושלים, ואל תרבה שיחה עם האישה. הפוך, כמו שאמרתי לכם לפני שנייה. באשתו אמרו, אתה חושב שהוא מדבר על נשים אחרות? לא, זה באשתו אמרו. קל וחומר באשת חכמים. מכאן אמרו חכמים, כל זמן שאדם הרבה שיחה עם האישה גורם רעה לעצמו, הוא יותר מדברי תורה, וסופו יורש גיהנום. אני ראיתי את זה, סגרתי את הספר, אני בא. מה זה סופו יורש גיהנום? הרי לפני שנייה אמרת, אני מצווה מהתורה ושימח את אשתו אשר לקח, ינקי לביתו, איך משמחים, צריך להיות איתה. זה בלתי אפשרי. כתוב, 10 קבין של דיבור נפלו לעולם. אם זה קבין, בוא נגיד, זה כמו קילוגרמים. 10 קילוגרמים של דיבור נפלו לעולם, הקדוש ברוך הוא נתן לעולם. 9 לקחו נשים. אחד התחלק בין כל העולם. שתבין כמה היא צריכה דיבור. איך אומרים אצלנו היום? בעל אב פטיפון. צריכים לדבר. וזה גמרא אומרת לך, למה הגמרא אומרת? זה לא לרדת על האישה, זה שמה. אלא היא אומרת, האישה, אתה רוצה לשמח אותה? תן לה לדבר. תן לה לדבר, תן לה לפרוק. אומר את זה לעצמי, אני חייב להגיד לאישה לפרוק. ולכן, וגם הוא נתן לזה הקדוש ברוך הוא בגלל שצריכה להיות עם הילדים, עם הילדים צריכים להיות בדיבור, איך הילד, אם האמא לא דבר איתו, אם הרבה יגדל את הילד שלו יתחיל לדבר בגיל 5. למה? הוא לא מדבר איתו. אה, אתה רואה? מה נשמע? אין לו מה לדבר איתו. האם מתחילה להגיד לו כל מיני ציורים, כל מיני עניינים, כל מיני סיפורים? אתה אין כזה חמור. אבל אי, הקדוש ברוך הוא נתן לו לקח לו בדיבור, מדבר איתו בלי הפסקה, אז נכנס לו במוח, ואז הוא הכי דבר. זה למה אישה צריכה להיות מדבר. אתה אומר, אני אומר, זה נראה לי שאני רוצה את זה, מה זה קורה? אני אומר, גבר צריך לשמור את אישה עם חסד ולתמוך ואישה צריך לשמור את הבעלה עם פה פתור כאילו אם היא... אתה היית זה לא, היא צריכה להראות לו שעיקר האישה מה שצריכה לעשות לבעלה להראות לו כבוד למה? כולנו רוצים כבוד? צריכה להראות לו כבוד אבל פי שאתה צריך לברוח מהכבוד, עדיין האישה צריכה לזה בעל הכבוד, זה הדבר נכון. בכל מקרה, אז אמרנו, איך אנחנו מיישבים את הדברים? מצד אחד כתוב, אל תרבה שיחה עם האישה, מצד שני כתוב, נקים לביתו, שימח את אשתו של הגב, ואין שמחה אלא ידבר. אלא הדבר הוא כזה. יש בזה כמה פירושים. קודם כל רבנו יונה אומר, מה זה אל תרבה שיחה עם האשתו? באשתו נידה. כשהאישה נידה, אתה לא יכול להתקרב אליה. אתה עכשיו תתחיל לדבר איתה כמה שעות, הדיבורים מקרבים. זה איזה גוי שיודע שיהודים נותנים כסף, אז הוא מגיע לקחת בו. בכל מקרה, איפה היינו? כן, אז רבי יונה אומר באשתו נידה. אדם שמדבר עם אשתו כשהיא נידה הרבה מדי ממה שצריך, אז זה גורם לקירוב, ואז חס ושלום יכולים לבוא לידי עבירה. אז לכן אומר לך רבי נדמה, מה שהתכוון רבי יוחנן זה לא שלא לדבר עם האישה, זה להיזהר יותר לדבר עם האישה בזמן שהיא נידה, כי אם אתה מדבר איתה הרבה, לדבר איתה הרבה, ממילא יכול להיות שתגיעו לקירוב, שזה יהיה אסור, ואז סופו יורש גיהנום, נידה זה קרב. אבון של נידה זה אותו דבר כמו אבון שאדם לא עשה בית מילה. מבחינת התורה זה אותו אבון. ולכן, אנחנו רואים כמה שזה חמור, לא עושים את זה, לא רוצים להגיע לזה. אם אלה אל תרבה שיחה עם האישה, אבל עדיין קשה. האישה צריכה דיבור, אז אל תרבה שיחה עם האישה. אבל ראינו שצריך לשחם יחד עוד דבר. אין בעיה. אז אומרים לך חמנו כך.
אחד מהפירושים זה מה שאמרתי לכם היום. אדם מדבר הרבה עם האישה, הוא יכול להגיע בנקל מאוד להונה. מה זה אומר? אדם שנמצא הרבה עם האישה, זה מצוין, זה טוב. רק צריך להיות מתוקן, לדעת לא לצייר אותה. הרבה פעמים אתה מדבר, אבל אתה גם מצייר. כי לנו יש ראש אחר לאנשים. אישה יש לה ראש אחד, לנו יש ראש אחר. היא רואה את העולם בצורה אחרת לגמרי. גם לנו אישה היא יותר רגשית. רואה את הכל בצורה רגשית. בוא נגיד מישהו יצבן אותה, קשה לה לסלוח יותר מהגב. יודעים גם למה קשה לה? ממה נברא האישה? מעצם. ממה נברא האדם? מהאדמה. מה יותר רך? עצם או אדם? אדמה, אתה עושה סקראץ', אתה עושה איזה סריטה, הוא מתכסה, נכון? בא פה אכזד, מכסה אותה, הכל נגמר. אתה אליו, אתה עשית לאיזה גבר משהו, בדרך כלל, מתכסה, הכל נשאר בסדר. אם עשית בעצם סריטה, מה קורה? לכן אישה, אתה מצייר אותה, אומרים לך, שמתוך שדמעתה מצויה, מה הכוונה? היא מצטיירת מהר. מאוד מהר. ולכן אתה צריך להיזהר. מספר את הגמרא סיפור על הרב רחומי. הרב רחומי, תראו, בזמנם זה לא היה תקופה שלנו. בזמנם אנשים, גם האישה וגם הגבר, הם הבינו קצת יותר טוב בתכלית החיים, בשביל הבנו לעולם. היה מצב שהגבר היה אומר לאשתו, שמי, באתי לעולם הזה בשביל להיות צדיק, אני צריך ללכת ללמוד תורה. הישיבה מאוד רחוקה, אני צריך ללמוד תורה רצוף. אני הולך לכמה שנים לבית. והיית אומרת לו, אל תרבה, לך. אשתו של רבי עקיבא, שלחה אותו ל-12 שנה. חיה, אני אבדי כסף. לא, אל תגיד, אני יודע שהיא התרגלה להיות עניה. הייתה ביתו של קרב הסבוע, אחד מהשירי ירושלים. ולמה קראו לו קרב הסבוע, שכל מי שהיה נכנס אליו הביתה, כמו ראים כמובן, והיה תסבר. היה עשיר גדול. אמר לה, אני מנגר לך מכל הנכסים שלי. אם את מתחתנת עם הרועה צאן הזה, עקיבא. אמרה, לא, אני רואה לו פוטנציאל, אבל מידות טובות, הוא אדם טוב. כפי ששנא תלמידי חכמים. רבי עקיבא, אחרי שהוא נהיה רבי עקיבא, אמר לתלמידים שלו, אני רוצה להגיד לכם ככה, לפתוח קצת את הקלפים. אתם יודעים, כשאני הייתי עם הארץ, שנאתי תלמידי חכמים. אמרתי, יביאו לי תלמיד חכם ואנשכהו כחמור. יבואו לתלמידי הרבנו, למה דווקא חמור? תגיד כלב, גם כלב נושך, מה זה כחמור? מה זה? הוא אומר לו, כלב נושך בשר, חמור גם שומרים את העצמות. שנא תלמידי חכמים. נהיה הראש של כל התלמידי חכמים. כאן אומרים never say never. אבל רבי עקיבא התחתנה איתו אחרי, אמרה לו, תשמע, אני רואה לך מידות טובות. אבל אני רוצה לשלוח אותך ללמוד תורה, רק בגלל זה אני מתחתן איתך. 12 שנים הוא לא בא הביתה, רבותיי. בא הביתה אחרי 12 שנים, שמע איזה רשע אחד אומר לאשתו. גירי, תעלך, זרק אותה. באתי בית של עשירים, עכשיו אני... רבי עקיבא שמע את זה, ואשתו הייתה חזקה. אמרה, אם בעלי היה שומע אותי, לא יודע שהוא שומע. אם בעלי היה שומע אותי, הייתי אומר אותו, לא עוד 12 שנה ללכת. רבי עקיבא בא עם 12,000 תלמידים. הוא אמר להם חבר'ה רבותיי, ברשות, היא רשתה. 180 מעלות עושים חזרה לישיבה, עוד 12. יום איזה אנשים. זה רבי עקיבא, רבותיי, אנחנו לא מבינים זה רבי עקיבא. משה רבנו, כשעלה למרום 40 יום ו-40 לילה, הוא ראה דור דור ודורשיו. הקדוש ברוך הוא פרס בפניו את כל ההיסטוריה קדימה. הראה לו כל דור, ראה אותנו יושבים פה גם בחבורה. וכל המנהיגים של הדור, מי הם יהיו ואיזה יהיה. הגיע לרבי עקיבא, חלשה דעתו. למה זה חלשה דעתו? נבהל. משה רבנו, אדון כל הנביאים, קיבל תורה מסיני, דבר עם הקדוש ברוך הוא כמו שאני מדבר. הוא ראה את הקדוש ברוך הוא, את הפורט, כן, אי אפשר ממש להבין את זה פיזית, אבל ככה כתוב, הוא ראה את הקדוש ברוך הוא, עושה תגים, לספר תורה. תגים, הוא ראה את התגים, הקווים האלה שיש בספר תורה, יש אותיות שעה, נזגת, שין נון, עין, תת, כן, גימל צדיק, צריך לעשות להם שלוש תגים, כן? ראה, כביכול עושים תגים בספר תורה. משה רבינו שואל את הקדוש ברוך הוא, מה זה הקווים האלה? מי מעכב עליהם?
אומר לו משה רבנו בוא אני אראה, אומר לו הקדוש ברוך הוא בוא אני אראה לך, העתיד להיות בסוף הדורות אדם ועקיבא שמו, והוא ידרוש על כל קוץ וקוץ פילי תילים של הלכות, על כל נקוקות כזה שאני עושה, הוא ידרוש ללמד לך מזה הרבה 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 דברים, יש בזה סיבות, הוא אומר לי תראה לי אותו, הלך קרא אותו, משה רבנו ישב בישיבה של רבי עקיבא, שמע דרשה מרבי עקיבא. תנתים בישיבות של פעם, איך זה היה? היינו שומע על הרצפה. גם בבוחרה. יודע איך יש עושה של הפסח במדינה? על הרצפה. לא בכיסאו כמו שאנחנו. היו יושבים על כל פתח, כן. על הרצפה יושבים. אז מה היה? הראש ישיבה, הוא יושב על קריות. היה לו שבע כסחות קריות כאלה. היה לו שבע עליהן. כולם על השטיח ברצפה. מה היה קורה? אם אתה תלמיד רציני, כמה שאתה יותר חריף וטוב, אתה יושב בשורות הראשונות. ברגע שהראש ישיבה שואל אותך איזושהי שאלה, אתה מגמגם ככה, לא יודע בדיוק, אוטומטית מחר אתה כבר בא בשורה לאחור. משה רבנו ישב, ולא הצליח לענות על השאלות של רבי עקיבא. כן, בעצמו. וראה את עצמו כדפו הולך אחורה ואחורה ואחורה ואחורה, הגיע לסוף השואה האחרונה. בגלל שאני גמגם שכינה מדברת מתוך גרונו והיא נותנת ההרצאות לכל עם ישראל לא הבינו אותו פעם אחת מי שאומר לי בגלל זה היו 40 שנה עד שהוא פותח את הפה לא כל כך הרבה שנים חז ושלום לא לא כתוב ששכינה דיברה מתוך גרונו היה מדבר בלי בעיה חוץ מזה הוא התרפא אתה יודע כשקיבלו תורה כתוב שכולם התרפו מכל המחלות שלהם אז משה רבנו התרפא מהגמגום ממילא לא היה בעיה אז משה רבנו לא הבין בוא'נה אני לא מבין איך הוא יכול להיות יותר חכם אני קיבלתי תורה הרי כל מה שאנחנו לומדים היום משה רבנו ידע ומשה רבנו היה ענה ואומר לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם ואתה נותן לי תורה הנה לך היית צריך להביא לו תורה בדור שלו הוא זכאי שייתן תורה לישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא משפט קצת חריף. אמר לו שתוק. חזור לאחוריך. כך עלה במחשבה לפעמים. אתה אל תתעסק בעניינים שלי. אני יודע בדיוק איזה דור אני נותן תורה ואיזה דור זה. רק תביא לי איזה רבי עקיבא רבותיי. משה רבנו אמר עליו. אז הוא שלחו אותו לישיבה מכאן גם אנחנו יכולים להתחזק אנשים אומרים מה כבוד הרב אני בן 40 אם הייתי כמוך מתחיל מגיל קטן אז הייתי עכשיו מתפלפל לך מה שאתה לא רוצה הייתי יודע הכל היה לי קל לקיים בגיל 40 אחרי כל מה שעברתי וכל מה שעשיתי ובוא יביאו את רבי עקיבא רבי עקיבא לא אמר גם אני הייתי בן 40 אני אגיד לדוח. אז רחל שלחה אותו לבית המדרש ללמוד. 12 שנים. רב רחומי ללמוד. הלך, היה הולך, שנה לא היה חוזר הביתה. היה מגיע כל פעם בערב יום כיפור. לפני יום כיפור. אז אשתו מחכה, שנה לא באה את בעלה. הוא בא, עכשיו מה קרה, מסכן? אתה יודע, תלמיד חכם אמיתי, כשהוא לומד, אז הוא לומד. לפעמים הוא שוכח מהכל. יום אחד הרב עובדיה עליו השלום. מספרים עליו, הבנים שלו. הוא הלך לחפש ספר. עכשיו, אצלו בבית, אם נכנסת אצלו בבית, אני הייתי אצלו בבית, כל הבית שלו ספרים. עכשיו, זה ספרים, עד התקרה, ארונות ספרים. לפעמים יש ספרים שנמצאים מאוד גבוה, צריך סולם. יש לו סולם כזה שהוא עולה. אז הוא עלה על הסולם, וקרא את הספר, והוא שכח, שהוא לא עלה כל כך, הוא לא עלה כל כך גבוה, כן? אבל הוא עלה די כמה מדרגות. ראה את הספר, וקרא, מראש היה שקוע, הוא שכח שהוא היה סולם. הוא עשה צעד ונפל. ופעם אחת הוא נשאר על הסולם כל הלילה.
הם שוכחים. הרב עובדיה שהיה קטן, הוא לא חי במשפחה כל כך עשירה, המשפחה הייתה מאוד ענייה. אז מה הוא היה אוכל? הוא היה אוכל בלילה, היה אוכל לחם עם שמן זית. כתוב שמן זית, כתוב בגמרא, מורים לזיכרון. לא סתם היה לו זיכרון צילומי. אחר אלפי ספרים, אלפי. היה אוכל שמן זית. היה אוכל פת, והיה תבל אותה בשמן זית. זמאיה היה מטבל את הפת בשמן זית, לא אוכל, עכשיו הוא בתוך הספר תורה, אז הוא לא שם לב מה קורה שם בשמן זית, זה אוטומטית ככה, מכניס את זה לפה, עכשיו הנר היה מוטף, הוא לא שם לב, בטעות הוא מכניס את זה לתוך השערה ואוכל את זה עם שערה, הוא לא מרגיש, אכל חצי נר, הוא לא מרגיש, הבן אדם שקוע, פוקס מאה אחוז בתורה. אתה רואה, מה זה שקידה בתורה? אז הוא מסכן גם, רב ניחומי הזה. כל כך התעמק בסוגיה, שכח, איחר. ואשתו בחכה, אומרת, הנה, הנה הוא בא, הנה, עכשיו עוד כמה דקות הוא יבוא, עוד כמה זה יבוא. איחר, מסכן בטעות. והיא התחילה לדאוג, התחילה לפחות. ירדה לה דמעה. אומרים רבותינו, הוא ישב על הגג. נכון, על הגג ומת. אומרת הגמרא, תראו מה זה דמעה של אישה. דמעה של אישה הצטערה. אתה גרמת לה להצטער? זאת המתמחת, כן? אבל בן אדם ניזוק מזה. ואני התפלאתי מזה. אתה שומע דברים כאלה, אתה אומר, מה קורה פה? אני אומר, הוא עשה את זה לשם שמיים, הוא לא עשה את זה בכוונה. מילא, תגיד, בן אדם בכוונה עושה לצייר את אשתו. אז מה זה עונה? עונה את אשתו, מה זה עונה לשאול? אני בכוונה רוצה לצייר את אשתי. אומר למילים כדי שתצטייר. אני הולך עכשיו מהבית דווקא שתצטייר. אם אתה הולך מהבית וצריך פעל ערבית והיא בוכה, לא עברת על עונה, זה בעיה שלה, מה אני אעשה? אני חייב ללכת, זה לא שרציתי לצייר אותה. אני צריך ללכת לעבודה, אבל אם את לא תהיה איתי אתה לא עושה את זה כדי לצייר אותה, אתה לא עובר על איסורים. אבל אם אתה יוצא מהבית בשביל לצייר אותה, שתרגיש מה זה. אתה עובר על איסור עונה? אומרים רבותינו, אותו דבר גם מכלפיך, כן? אבל אצלה זה יותר בעייתי, כי אצלנו עד שמורדים לנו גמרות, זה לוקח זמן. אצלהם זה מאוד מאוד מהר. מתוך שדמעתם מצויה, מצוי, זה הרבה הרבה. ולכן אומרים חכמנו, שואלים, איך יכול להיות רב ניחומי לא עשה את זה בכוונה? וראינו בהרבה מקומות שאנשים עשו לא בכוונה ונענשו. לדוגמה, שמואל הנביא, כולנו מכירים אותו. אמא שלו חנה, הייתה נשואה לאלקנה. אלקנה היו שתי נשים, חנה ופנינה. פנינה היו לה בנים. חנה, עקבה. 19 שנה, לא ילדה. מה עושים? עכשיו, אם את לא יולדת ולא מזכירים לך את זה, אז בסדר, את שוכחת מזה. אבל היה לה אישה עוד אחת בבית. מה הייתה עושה? הייתה מכינה שמול העיניים את הסנדוויץ' עם הילדים. קנתה צעצוע חדש. בואי, תראי איזה צעצוע חדש קניתי לבן שלי. עושה לה דווקא. לצייר אותה. ממש, הייתה אומרת לדברים. וחנה הייתה בוכה. אומרים לך, אל תחשוב שפנינה הייתה כל כך אישה רעה. אתה רואה את זה ככה, שהייתה אישה רעה. אבל היא עשתה את זה לשם שמיים, היה לה כוונה טובה. למה היא הייתה מעצבנת את חנה? היא אמרה ככה. הרי הקדוש ברוך הוא שומע תפילה של אנשים שקשה לה. כמה שבן אדם יותר קשה לו, והוא מרגיש את זה, הוא מתפלל יותר אמיתי. כשאתה מתפלל באמת מעומק הלב, הקדוש ברוך הוא אומר לך. אומרת פנינה, למה הקדוש ברוך הוא נותן לך לילדים? כנראה לא כואב לה מספיק, אני אעשה לה כואב, שתפנה לקדוש ברוך הוא. תשבור את השמיים. לשם שמיים, רצתה שיהיה לה ילדים. אז היא אמרה, אני אכניס אותה ככה, שהיא תבוא לה, תפנה לקדוש ברוך הוא מאוד מאוד חזק. היא באמת עשתה את זה לשם שמש. זה היה הכוונה שלה. אולי היא הייתה מתפללת. יכול להיות שהיא גם מתפללה. אבל תדע לך,
אתה יכול להתפלל על הבן אדם, אבל כתוב, שבת עניים, אתה תשמע. אומרים את זה בתפילה, צעקת הדד, תקשיב ותושיע. הקדוש ברוך הוא שומע אנשים שעניים, אנשים שמדלים, שמדמטה, שקשה להם. השם אומר, אני עונה אותם מיד. אחד הדברים הכי מסוכנים בתורה לעשות, זה לצייר יתום או אלמנה. ככה כתוב. למה? כי הקדוש ברוך הוא אומר, אני שומע אותם ברגע באותו רגע. יתום ואלמנה, יתום זה אדם שאין לו אבא או אמא, אלמנה, כן? למה? האנשים האלה מאוד רגישים. הם סבלו סבל גדול בחיים, בלי הורים, בלי בעל. אם אתה מצייר אותם, הקדוש ברוך הוא אומר, הם דלים, הם מסכנים. התפילה שלהם ישר אני מקבל. אותו דבר בן אדם שכואב לו, אותו דבר חנה. זה למה הפנינה עשתה. לשם שמיים! באמת לשם שמיים. אוקיי. אתה יודע מה קרה? לחנה נולד בן. אבל הפנינה מתו. כמה מהבנים שלך? אומרים חנה, למה מתו? כי ציירה את חנה. שואלים, בלך, היא עשתה את זה לשם שמיים. הכוונה הייתה טובה. מסבירים לנו רבותינו, נכון שהכוונה הייתה טובה. כשיש לך כוונה טובה בדברים שקשורים לקדוש ברוך הוא, כוונה טובה, הקדוש ברוך הוא מבין. אבל כשזה קשור לבן אדם אחר, עם כל הכוונה הטובה, בסופו של דבר הבן אדם מצטעל, בסופו של דבר גרמת לו לפקוד, בסופו של דבר הבן אדם סבל, הטבע בעולם, הקדוש ברוך הוא ברא טבע בעולם, כשאתה גורם למישהו אחר סבל, אוטומטית מידת הדין פוגעת. אפילו כיוונת לשם שמיים. קצת קשה להבין, אבל זה טבע. זאת אומרת, אומרים חכמים כך, באמת, אם אתה מדבר עם אשתך או עם כל חבר אחר, ואתה מצייר אותו, כי באמת אתה רוצה לצייר אותו, אתה עובר על איסור מהתורה עונה. אתה רוצה לעשות לו רע? אתה עושה לו רע בדברים, אתה אומר לו כל מיני מילים, למשל, אתה מקלל אותו, אתה אומר אליו, אתה מזכיר לו איזה מי הוא היה בשביל דווקא, בשביל לצייר אותו, אתה מזכיר לו, אתה זוכר איזה עבירות עשית, איזה דברים עשית, בשביל לצייר אותו, אתה עובר על איסור עונה. אבל, אם אתה לא עושה את זה בשביל לצייר אותו, אתה עושה את זה לשם שמיים. למשל, בן אדם, אתה רוצה להראות לו כמה טוב. אמרו, אתה זוכר מי אתה היית? היית עושה כאלה דברים הטובים, ותראה מי אתה עכשיו. תראה איך הקדוש ברוך הוא מעריך את זה. אתה יותר גבוה מכל הצדיקים. מקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד שם. אתה עושה את זה בשביל לעורר אותו, בשביל לדרבן אותו. אתה עושה לשם שמיים. נכון, הוא מצטער, הוא נזכר מה הוא היה עושה, הוא מצטער על זה. אתה עושה את זה לשם שמיים. מותר. מצד הדין מותר. אבל גם זה אל תעשה יותר מדי, כי אם הוא באמת יצטער יותר מדי, לא מצד שהקדוש ברוך הוא, מצד הטבע שהעולם בנו בו, ציירת מישהו, חס ושלום זה יכול לפגוע. ואם אדם שהוא רגיל להיות מצטער, אדם שהוא רגיל להצטער, לבכות כל הזמן על כל דבר קטן שעושים, הוא צריך להיזהר איתו יותר. זאת אומרת, אדם צריך להכיר את אשתו. אם אשתו יותר, זה לא, זה סבבה, אין בעיה, תעשה מה שאתה רוצה. אני יודע שהיא בוכה מאוד מאוד. ועיקר זה בכי, קראו בגמרא. מאז שחרב בית המקדש, שערי תפילה ננעלו. לא שננעלו לגמרי, כן? עכשיו יבוא בן אדם יגיד, אני מתפלל על זה לשום דבר. חס ושלום. התפילה היא עולה, אבל לא כל כך בקלות כמו שזה היה לפני חורבן בית המקדש השני. לפני החורבן תפילה הייתה עולה ישירות לקדוש ברוך הוא. זה למה מתפללים בציבור. למה אנחנו צריכים מניין? פעם לבד. לא צריך מניין. אלא מה הבעיה? באמת, לפני בית המקדש, אם היית מתפלל לבד, היה בסדר. למה? לפני בית המקדש התפילה הייתה עולה מאוד מהר, בלי בעיה. גם אם לא היית מכוון 100%, היה עולה והיה משפיט. אחרי שחרב בית המקדש, שערי תפילה ננעלו, בשביל שהתפילה שלך תתקבל, אתה צריך להיות פוקוס כל התפילה. לכוון באמת על הברכות האלה. אז אנחנו מתחילים להתפלל, השם שפתי תפתח, ומה עשית היום בבנק, מה עשית היום בזה, מה עשית היום בזה. כמה הוא חייב לי וכמה הוא שיש לי. ועכשיו וכמה איפה הייתי בוולמארט, איפה הייתי ב... לא קניתי את הזה, ועבדו עליי שם. זה הזמן היחיד שאני יכול לחשוב, נכון? זה מה שקורה בתפילה. כולם, אין מה לעשות, נכון? קשה. אז מה אומרים? בגלל שאנחנו היום כאלה חלשים... אדרבה, אבל אני יכול לעבוד על עצמך. אנחנו כאלה חלשים. אם אתה תתפלל ככה, איזה גם שערי תפילה ננעלו, וגם התפילה שלך חצי צולעת, איזה תעלה. אבל אם אתה מתפלל בציבור, הכוח של 10 יהודים שכינה שורה ביניהם, גם אם חשבת על וולמארט, זה עלה. בזכות הציבור, לא בזכות הציבור. זה הגדולה של מניין. מניין זה מדרבנן, זה לא כתוב בתורה. אבל זה הכוח שלו.
ולכן, אומרים חכמנו, התפילה בציבור גדולה מהרקוע. השערי תפילה ננעלו. לא לגמרי, אבל ננעלו. שערי דמעה לא ננעלו. זאת אומרת, התפילה עכשיו קשה לקבל, צריך להיות מאוד רציני או מניעה. אבל דמעה, האדם שבוכה, לא ננעלו השערי. עדיין הכל פתוח, עדיין הכל. אם אתה בוכה בתפילה, עכשיו זה דמעה. היום בדורנו אנשים קשה להם. אני חושב שבגלל הפינוך, אנחנו מפונקים. אנחנו לא באמת מרגישים צער של אחרים, ואפילו לא מרגישים צער שלנו. אדם שרוצה קצת לקבל מושגים מה זה לבכות, צריך להיזכר בזמנים. חכמים לא כל כך נעימים. אדם נפטר, אתה בוכה. אתה חולה. אתה בוכה. מישהו מהמשפחה. פתאום יורדים חתמות, למה? אתה מרגיש פתאום. אבל ככה ביום יום אנחנו לא מרגישים את הצער של עם ישראל. אתם יודעים שיש הלכה בשולחן ערוך? שכמעט הרבה לא מקיימים? קשה מאוד לקיים. כתוב שאדם ירא שמיים, אדם שהוא צדיק, ירא שמיים. צריך לקום בלילה, כל יום כמעט, כל יום לקום בלילה כמעט, חוץ משבתות וימים שלא צריך לעשות את זה, להגיד תיקון חצות, לשבת על הרצפה. לקרוא פסוקי תהילים מסוימים, להתפלל ולבכות על המצב שאנחנו נמצאים בו. אין בית מקדש, עם ישראל לא מאוחד, אנחנו לא בארץ שלנו, אנשים נהרגים, אנשים סובלים, אנשים יש להם מחלות. לבכות על הצער של השכינה, שאנחנו בגלות. אנחנו לא מרגישים בגלות, אחד באמריקה. יש לך בית, שלוש מפלסים, יש לך שתי גראז'ים בארץ. אחד לקסוס, אחד פורשה. איזה שכינה! אולי היא שכנה, אולי על הצער של השכנה אני צריך לפגוע. איי, איך הבעיות? אני הכל בסדר. אנחנו לא מרגישים בצער של השני. אנחנו מחוספסים. אין לנו רגש. זה לא טוב. אומרים חכמים, אדם צריך באמת להצטער. ולמה? הנה עכשיו אנחנו בימי בין המצרים. מה זה בין המצרים? קורבן בית המקדש. כתוב בגמרא, אדם, כל המתאבל על ירושלים, זוכה ורואה בשמחתה. אז מי שלא מתאבל על ירושלים, משמע, שלא רואה בשמחתה. זאת אומרת, מי באמת יראה את השמחה של מה שיהיה בירושלים כשיבוא משיח במהרה בימינו? מי יראה את זה? מי שבאמת היה כואב לו על המצב שאנחנו נמצאים. ולמה כל כך חשוב לקדוש ברוך הוא שאנחנו נצטער? מה כל כך חשוב? למה צריך לבכות? אלא שוב, כדי שהדברים באמת יעשו רושם בשמיים, צריך להיות אמיתי. היום אנחנו לא אמיתיים, אנחנו מדברים. גם התפילה שלנו זה כאילו אנחנו קוראים עיתון. רחמנא ליבא בעיון. הקדוש ברוך הוא לא רוצה פה, הוא רוצה לב. מה זה לב? לב זה רגש. כתוב בחכמים, דמעות מותרות הלב. אתם יודעים איפה יוצאים הדמעות? מה זה מותרות? מותרות זה האקסטר, נכון? למשל, ברית מילה, מה זה ברית מילה? אנחנו פותחים את העורלה. העורלה זה מותרות, זה משהו שהוא לא צריך להיות. זה אקסטר שלא צריך להיות, זה מותרות. אותו דבר, הדמעות זה המותרות, זה הזבל כביכול. האקסטרה שיוצא מהלב. למה אדם בוכה? רק אם הלב שלו פועל. אדם שאין לו לב, הוא לא יבכה. אדם שמרגיש בלב, יהיה לו בכי. למה אישה בוכה הרבה? כי היא מאוד רגשית. רק בגלל זה. למה גבר לא בוכה הרבה? היא מאוד שכלי. אתם יודעים איזה מותרות השכל? שערות. בגלל זה הגבר צעיר. יותר מהאישה. כי מותרות המוח זה שיער. ומותרות הלב זה דמעה. אז לנו יש הרבה שערות. להם יש הרבה דמעות. איך אומרים? הגברים בוכים בלילה. והנשים גם ביום וגם בלילה.
מה הכוונה? הגבר קשה לו לזה. אבל אישה, דימתה מצויה. זה הגמרא, ידע כבר, אומרת לך, הקדוש ברוך הוא לפנות שנברא העולם, אני בורא את האישה ככה. זה המהות שלה. ולכן אתה תהיה זהיר. אם אתה רוצה שהחיים, שהבית, הכל ילך טוב, אתה צריך לדאוג שלא יהיה יותר מדי דמעות של צער כזה בבית. אבל יש צער שהוא קדוש. מה זה צער שהוא קדוש? שאתה יושב אפילו על הרצפה ואתה אומר, איזה דור אנחנו חיים? איפה הבנים שלי ילמדו? אני מפחד שהבנים שלי ילמדו, אומר לכם את האמת, אני מפחד שהבנים שלי ילמדו. הבנים שלי אליי קטנים, אני מפחד שהם ילמדו. למה? העולם הזה אחרי. אתה לא יודע מה יקרה עם הילדים שלך. יש כל כך הרבה טרוריסטים קטנים מסתובבים, חברים, חברות לא טובות. איפה אתה יכול להצביע היום על ילד צדיק? איפה אתה יכול להגיד, הנה, זה אני רוצה שיהיה חבר של הבן שלי, כמעט בן. כולם מקולקלים. המדיה מקלקלת אותנו, האנשים מקלקלים אותנו, במיוחד אדם שהוא לא נמצא במסגרת תורנית, לך תראה מה קורה בפאבליק סקול. אני אומר לכם שהייתי שם. אתה רואה מה קורה שם? מצב הלאה. אז מה עושים? אנחנו יכולים לעשות משהו? לא יכולים לעשות שום דבר. לא משהו אחד אתה יכול לעשות. שערי דימה לא נמלאו, לפחות תצטער על זה. אתה חושב שזה לא מועיל, הקדוש ברוך הוא אומר זה מועיל ועוד איך מועיל. אדם שרואה את הצער של עם ישראל משתתף בזה, נהיה יותר רגשי, יש בזה עניין. זה התקופה של תשעה באב. זה התקופה של בין המצרים שאנחנו נכנסים לזה. לא רק לבכות, אתה צריך קודם כל לפתח את הרגש שלך. הלב שלא לבכות סתם. אדם צריך לראות את עצמו. כל אחד לראות את עצמו שונה. כל אחד דברים אחרים נוגעים בו. איך הדוגמה? יש היום תקופה, יש היום מצב. יש היום מצב. צער גדול לעם ישראל. כמה אנשים חולים בסרטן. כל אדם שלישי חולה בסרטן. כל אדם שלישי. וזה מחלה קשה מאוד. זה מגיע. יש צעירים. היום הצעירים לא מתחתנים. זה לא קרה אף פעם. הכתב בשולחן ערוך אבן עזר, סימן א', כתוב שאדם צריך להתחתן בגיל 18. ואם הוא יחכה בגיל 18, נו, מחכים לו עד גיל 20. ואם לא מתחתן עד גיל 20, אם זה היה בתקופת התלמוד, כופים אותו הבית דין להתחתן. הלכה קורה של שולחן. ודרך אגב, היום במקרה, שמעתי שיעור, זה בשביל אליהו שלו. היום במקרה, שמעתי שיעור של הרב מוצף, אחד מהרבנים הגדולים בארץ, והוא בדיוק קיבל על ההלכה הזאת. והוא אמר שם ככה, שאלו אותו, אבל הרב, יש רבנים שאומרים שלא צריך להתחתן כל כך מוקדם. זה נורא. מי זה הרבנים האלה? מאיפה הם הוציאו את זה? איך הם הולכים נגד שולחן ערוך? אם אדם רוצה לעשות כמו שהתורה אומרת, אדם צריך לחתן את הילדים שלו בגיל מוקדם. צריך לדדון אותה כבר מגיל קטן שצריך להתחתן בגיל מוקדם. ואם התורה אומרת זה טוב. מה קורה? יש אנשים ש... אוקיי, לא יצא, אבל לא צריך להשתבד. לא יצא, לא צריך להשתבד. שוב, למה אומרים לנו את זה חכמים? היום יש בעיה גדולה בזה. אנשים לא מרגישים שהם צריכים להתחתן. אני לא מדבר על אלה שרוצים ולא מצליחים. אלה שרוצים ולא מצליחים כי עוד לא מצאו וכולי, אין מה לעשות. אני מדבר על איש היום מכת מדינה. מה לך? אני פוגש לא אחד ולא שתיים. לא מזמן בא איזה בחורה אחת להרצאה שלי. בבית 29. דיברתי על זוגיות. ואז כזה נתתי להם גם לשאול שאלות וכל מיני דברים כאלה, ואז איכשהו כזה ישאלה איזו שאלה, ואז באתי ודיברתי איתה, אז אמרתי לה, את רוצה להתחתן? אמרתי לא. לא בוער לי. בחורה בת 29. אני אומר כמה שנים כבר לא יכולה, עוד 10 שנים כבר לא יכולה להוליד כאילו. 10-15 שנה. לא בוער לי. מה קרה? הכניסו לנו למוח כל מיני שטויות. מה, לא ראוי לבכות על זה? לא ראוי להצטער על זה? לא ראוי להוריד דמעה והקדוש ברוך הוא ישנה את זה. כי אנחנו חייבים, ואני אומר אוקיי שהקדוש ברוך הוא יעשה, לא, אתה צריך לעורר את זה. אתה צריך לעשות השתדלות, כמו בפרנסה. אתה הולך ועושה השתדלות,
אתה לא אומר, אתה לא יושב ככה בבית, אין לנו אמונה לשבת ככה בבית ולחכות את הדמות. אין לנו אמונה. אותו דבר, אתה צריך לעשות לגבי דברים אחרים. תבכה, אם אין לך משהו אחר לעשות פיזית, תבכה על עם ישראל. וראינו חכמנו, זה מה שעשו בתשעה באב, זה השלוש שבועות האלה. אנשים שואלים, למה לא עושים כל המנהגים האלה? אבלו, שבוע שחל בבוד השם ראש חודש, יהיה ביום ראשון בערב. אחרי ראש חודש, לא אוכלים בשר, מוכר להגיד לאכול צ'לפק. למה? זה אוכל של אבלים. לא רק שהוא עגול. לא, זה כל חדשה אחרת, הצ'לפק האורגינל זה עגול. כן, כי זה אוכל של אבלים. סבתא שלי עושה עגול. זה אמא אחרי זה קצת התקלקלו, הם עושים ברור, בא, מישהו זה היה כל הצוות. כן, האורגינל זה עגול. אתה יודע למה זה עגול? מאיפה לומדו עגול? למה עגול? לא אוכל של אבלים עגול. עבר נותן לו ביצה, למה עגול? תן לו קרקר, מה, למה קוראים לו ביצה? אלא מה? אלא מה? כשפעם הראשונה שאנחנו רואים בתורה שמישהו נפטר והתאבלו עליו, זה היה אברהם אבינו שנפטר בגיל 175, היו לו שתי נכדים, יעקב ועשיו, בנים יצחק תאומים, היו בני 15, ויעקב מה עשה? עשה סעודת אברהם, הכין מרק עדשים. למה עדשים? עדשים הם הגמולים, להראות שגלגל חוזר בעולם. ולכן הוא היה הראשון, ככה היה המנהג, הוא עשה את זה, וזה הנזיד עדשים שהוא מכר לעשיו, עשיו בא עייף, אמר לו, על איתני, יודעים מה זה על איתני? על איתני זה תשפוך אלו, תשפוך. זה על איתני, היה כל כך רעב, כלומר זה תאווה של בן אדם עושה. על איתני, תשפוך לי לפה, אין לי כוח אפילו לקחת עם כפית. תשפוך לי לפה מהאדום, מהאדום הזה, האנשים הגדולים. מה יעשה, מה עושה לו יעקב? אומר לו, אומר לו, אני עוד שנייה הולך למות. למה לי זה בחורה? למה זה לי בחורה? אז מחר לך בחור. כן, וכל הסיפור של דברים יותר עמוקים, מה שקרה, כתוב יעקב לא היה כל כך כזה מסכן. הוא אמר לו, הלו, אני בעל פה לא עושה שום דבר, אנחנו יהודים, תחתום לי פה. אז לפי מה שאתה, אנחנו לומדים שיש אפשר בלפור בחורה. אבל מה זה עושה? יש אפשרות להעביר בחורה. יש אפשרות למכור עולם הבא צדיק. יש אנשים בזמנו, היו מוכרים עולם הבא, מוכרים מצוות. מה זה יששכר וזבולון? זה למכור מצוות. יששכר, יש לו זכות של תורה. הוא אמר לו, תשמע, אני לא זכיתי. אני עושה עסקים, זה התיקון שלי. אבל מה, אני חייב עם התורה, אני מתעסק את העולם הבא, אני מחזיר את כל הטוב שהתורה נותנת בעולם הזה ובעולם הבא. מה אני אעשה? כמובן שהוא צריך ללמוד בערב, כן? אף אחד לא חייב את זבולון בשביל להתעלם לתורה. זבולון חייב ללמוד, קצת. אבל הוא לא יכול כמו יששכר כל הזמן, כמו שצריך ממש, להיות תלמיד חכם. הוא אומר, אוקיי, אני אממן אותך, אני אהיה הכלים. בזכותי תוכל לשבת על כיסא טוב, שולחן טוב, לאכול טוב, שתן לך כוח, ואתה ללמוד תורה. אני הכלים שלך לתורה. אז אנחנו נעשים שותפים. חצי מהממון שלי אצלך, או רבע, או שליש, לא משנה כמה שזה לא יהיה, 10%. וה10% של התורה שלך שני. ובן ישחר אומר, כל הפוסקים אומרים, זה אמת לעמידה, הרבה פעמים אני ראיתי, אמרתי לכם, דווקא אצל הסופן של ספר בקילה סנטר, דיחו אותו, על רבני המזרח. שם הם מראים לך שטרות שעשו אנשים מבחרה לתלמידי חכמים בארץ ישראל ואמרו, אני, כך וכך בורוכו, נותן כך וכך כסף ותלמיד חכם פלוני בן פלוני בתנאי שהתורה הזאת והזאת שבאמת, כך וכך אחוזים זה שלי עם עדים ועם שטר וחתימות למה? זה המתקדים. זה חייבים עושים הבוחרים שלנו. היו ממש, איך הכל שכונת הבוחרים? כל שכונת הבוחרים. תומכי, תומכים, כאילו היו עושים עסקים הרבה. אז היו תומכים את הילדי חכמים. כל העדות ככה. היו כאלה והיו כאלה. היו נותנים כסף. אתה רואה, היו מחזיקים את הילדי חכמים. שטר זה שטר.
גם ברוחניות זו. לכן מי שומע לך, תשמע, תמכור לי את העולם הבא שלך, אני אתן לך גם וגם. תמכור לי את התורה שלך. לא, לא, לא למהר עם זה, כי הדברים תופסים, אה? גם אפשר לעשות את הזכויות, את המצוות שעשית. עכשיו עדיין אנחנו נפירים. תפירים עכשיו, קניתי לך את הזכות של הכנסת. כמובן שגם אתה תקבל על עצמי, לא הפסדת את זה לגמרי. בשכר זה לא שהוא מפסיד את החלק שלו. לא. פשוט זבולון גם מקבל. זה לא שישכר לא יקבל עכשיו שכר על התורה, הוא לומד בשביל עצמו. לא, הוא לומד גם בשביל עצמו. האמת היא כתוב. זה לא, הוא לא מקבל. בתורה זה לא קבל. בתורה זה נוזל. כי התורה שלמדת זה תמיד נשאר אצלך. אדם רוצה להשתתף בתורה שלך, אז הוא מקבל מזה אחוזים. אבל זה לא ממשיך לך, זה כמו נר. אני יש לי נר. אתה גם רוצה יש מהנר הזה? אוקיי, בוא נראה, מושא לך, תיקח. זה יש לי נר שלי? יש לי נר, אתה לקחת אש מהנר שני. זה עשה את שלי כבוד? תורה זה אש. בכל דבריי כאש יהיו משה. מה זאת אש? אש, גם אם אתה לקחת אחוזים מהאש שלי, בדקת אש בשבילך גם, זה לא עושה לי מנה. תמיד לך חיים לא אכפת, תביא סבולונים. להם אכפת לתת. להם אכפת לתת. אדם, איך אומרים, שלושה דברים עדיין לתת, בכיסו, בכוסו, בכעסו. איך אתה רוצה לראות אם הבן אדם הוא טוב? תבדוק אותו בשלוש דברים. כיסו, איך הוא נותן. אם בכיס שלו הוא משבר, כוסו, איך הוא שותה? אם יש עטיין, אז הוא כבר לגניס. או כעסות, נראה אם הוא מתעצבן מהר. איך אתה יכול לדעת אם הבן אדם טוב, לעשות איתו עסקים, להתחתן איתו, לא? כן. אני שמעתי שדבר מוניצן במרצת, שאומרים שהרמוניצן בעולם הזה, הפרנסה כבר קצובה לאדם, למי מעשה, ששאלה, הפרנסה אתה רואה לך, אתה צריך לעשות איזה מאמץ כדי להתאבור, זה קצובה. אבל פרנסה בעולם הבא זה לפי הבעל והמקווה שאתה רופש. אתה חייב לקנות את העולם הבא, זה לא בא לך אותו. זה נכון שיש לך רשות כניסה אם אתה זה, אבל אתה עדיין צריך לקנות את זה. כן, עולם הבא זה קצת שונה. זה לא בא לך. אבל אין ספק שזה שווה יותר מהעולם הזה. אי אפשר בכלל לתאר מה ההבדלים בשכר הרוחני ובשכר הנשמי. אבל בכל מקרה שנחזור לענייננו, שהגענו לתקופת בין המצרים, מהעניין הזה של בכי ושל שערי דמעה נעלו, אחד הסוד של הבכי, הסוד של הדמעות, סוד גדול מאוד. ההורים חכמים, עורפה, נראה את עורפה, אמא של גוליאת והייתה אחותה של רות. רות המואביה, סבתא רבא של דוד המלך. אז כתוב שם בספר בגילת רות, שהיה את המלך היה עשיר גדול, אז פתאום נהיה רב בארץ, אז כולם התחילו לבוא אליו הביתה, לדפוק בדלת, רוצים עוד כסף, אני אקבל צדקה. הוא אמר, מה אני עכשיו? בנק? כולם באים כספומט? כולם באים אליי, אז אחרים כסף? לא רוצה. הלך, עזב את הארץ. הזאת ברוך הוא בארץ. אני נותן לך כסף. אם אני עשית אותך בנק, תהיה בנק. כתוב שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם בן אדם לפי היכולת שלו. זאת אומרת, יכול להיות אני שנותן דולר, עשיר, שנותן 10,000 דולר, אני יש יותר זכות ממני. זה לא משנה בכמה אתה נותן. ואנשים עשירים כמו, אתה יודע, ה10,000 דולר שלך זה כמו דולר שלי. אז זה כאילו אם נתתי דולר. אתה לא צריך להתגאות בזה, ולכן, הרבה אשכנזים רחמים, הרבה מרבותינו אמרו לקדוש ברוך הוא אל תיתן להיות עשיר. אתם יודעים למה זה יותר קשה? הניסיון של העושר הוא קשה. הקדוש ברוך הוא מסתכל עליך, אני נתתי לך עושר, בוא נראה איך אתה מתמודד איתו. מה אתה עושה עם העושר שלך? אתה באמת משתמש איתו בצורה נכונה? ולכן,
זה בחירה שיש לך. ואל תחשוב שאדם עני, לא אני, שאדם אין לו עוד מיליונים, הוא אומר, אין לי לי כסף, אני רק כסף. כולם צדיקים כשאין. ברגע שאתה מקבל את הכסף, אתה משתנה. אני אומר לך, יש לי חבר שם משהו זכה בטוטו. אתם יודעים מה זה טוטו? הוא זכו 6 מיליון שקל. אז בזמנו, הרבה שנים. שלוש חברים חילקו כל אחד 3 מיליון שקל. תשמע, זה לא רע. פעם השקל לא היה כמו השקל. היה נחשב הרבה. והבתים היו עולים בזול. קנה וילה, סלחה חוץ לארץ. זאת אומרת. היום הוא מנקה שטיחים. אין כסף. מה זה יפסיק? אתה יודע למה? כשאדם הקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם כסף, הוא לא יודע... זה קשה. זאת אומרת, קשה מאוד לבן אדם שאתה לא ראה כסף להשתמש בו נכון. ובטח ובטח לתת צדקות בצורה קבועות כאלה, כמו משה רייכמן. הבן אדם היה לו הרבה. אבל הוא גם נתן הרבה. כשאני אומר הרבה, אני מתכוון הרבה. פעם אחת בא אליו הרב שח, הוא נתן לו 100 מיליון דולר. למה זה 100 מיליון דולר? תרומה. בואו ניקח 100 מיליון, כן? זה 10% של... של מיליארד? אני לא חושב שהוא מרוויח מיליארד בשנה. יש אנשים שמרוויחים מיליארד בשנה? אבל זה לא רק הוא, הוא נתן עוד גם להרבה אנשים אחרים. אתם יודעים שכל תורה, כל תורה, כל הבתי ספר בתורה, היהודים לא מקבלים פה שום סבסוד. המדינה לא משלמת לנו. שום דבר. כל בית ספר יהודי פה, שנפתח יהודי, זה נטו, מוחזק, או על ידי תורמים, או על ידי האנשים שמשלמים. בגלל זה זה עובד כל כך את הפדרישים. כל בית ספר בטורונטו, לא היה בית ספר אחד שמשה רייכמן לא תרם לו. לא רק בית ספר, לא כל הבן אדם הזה פשוט נתן לכל אחד. לא מדבר כמה עושה בית ישראל. כל בטורונטו, כל העיר הזאת ידעה לבן אדם. וגם כשלא היה לו, היה לו. לא הגיוני. זה לא הגיוני. אתה מבין מה זה? זה עשיר שיודע לתת. אבל יש עשירים שהעניים נותנים יותר. לכן אמרו אל תגיד מסיים שלו שהוא קשה. יותר קל להיות עני מאשר להיות עשיר. זה קשה לשמוע, אבל זה יותר קל. אם אתה יודע שאתה בדרגה, שאין לך תאוות ממון, כמו רבי יהודה הנשיא. רבי יהודה הנשיא היה עשיר. שיר גדול. כתוב שלא פסק משולחנו, לא צנון ולא חזרת, לא בימות החמה ולא בימות הגשמים. היה לו כל מה שאתה רוצה. עכשיו בזמננו יש מטוסים, אם פה עכשיו זה לא העונה של האבטיח, מביאים לך מברזיל, מביאים לך ממקסיקו. בזמנם לא היה מביאים מברזיל ממקסיקו, וגם מביאים זה אוניות. ועד שיגיע, כמה שזה עולה צנון אחד, שזה לא בעונה, או-הו. רבי, כבוד שבת, היה קונה, שולחן, היה לו כל הדברים. זה הכי קשה להשיג. זה לא בעונה, כל השקר. היה עשיר גדול. כשהוא נפטר מן העולם, אתם יודעים מה הוא אמר? לפני שהוא נפטר, הוא הרים את 10 אצבעות שלו, הוא אמר ריבונו של עולם, יעידו עליי שמיים בארץ. שלא נהניתי מהעולם הזה, אפילו באצבע קטנה. לא נהניתי מהעולם הזה, אפילו בעצם הקטנה. מה הכנסה? הוא נתן הכל לאחרים? לא, זה לא שהוא לא נהנה. הוא אומר, אני, מה זה מהעולם הזה? כל מה שאכלתי, כל מה שעשיתי, כל הכסף שהיה, כל מה שהשתמשתי בו, הכל, לא היה לי מטרה פיזית לזה, הנאה גופנית. הכל נתתי למטרות נעלות, גדולות, קדושות. אכלתי
אכלתי, זה היה לכבוד שווה. אכלתי, זה היה שלי כוח לראות אותו. לא בשביל שלי כיף במהלך. זה אדם קדוש. שתבינו מי זה רבי יהודה הנשיא, כתבתי משנה. כתוב שלעולם, אני לא יכול אפילו לדמיין דבר כזה. לעולם לא הכניס ידו מתחת הטבור. בחיים שלו, הוא לא הכניס את היד שלו מתחת לטבור. יש הלכה בשולחן ערוך אבן העזר סימן כ"ג שאסור לגבר להוציא זרע לבת הבת. מה קורה? אומר לך הלכה, בגלל זה אדם שהוא לא נשוי, סליחה שאני מדבר על דברים שהם קצת צנועים, אבל זה הלכה אדם שהוא לא נשוי. יש לו בעיה להחזיק בעמדה שהוא משתית. עמד, איך הוא נקרא בשפה של רבותיי? יש בעיה להחזיק ברמה שלו שהוא עושה את הצרכים שלו. למה? כי הוא לא נשוי. שהוא מאוד רגיש. וכשהוא מחזיק ברמה שלו, הוא יכול להגיע לחימום, וזה יכול להביא אותו לחטא של זה. לכן ממליצים לחכמים לא לעשות. אדם שהוא נשוי, מותר לו, שיש לו אישה. ואם יהיה לזה יצר הרע, תמיד יש לו אישה. נכון? אבל זה לא נשוי אין לו. ולכן, אבל כתוב שיש חסידים שהקפידו בכלל לא לקחת. לא, זה לא קשור. ורבי יהודה הנשיא, לא רק שלא לגעת, הוא בכלל לא הוריד את היד מתחת לטבור. בחיים שלך. שם לעצמו מחסומים. ואנחנו לא יכולים להבין דברים כאלה. קשה. פעם בזמנם זה היה יותר קל. אני חשבתי את זה טכנית. פעם בזמנם לא היו לובשים מכנסיים. היה להם חלוק, חלוק ככה, כשעושים צרכים, כן, אתה לא צריך לגעת במכנסיים שלך, אתה פשוט מראים את החלוק שלך, כן, זה לא צריך צרכים שלך, אין להם אסלה, לא, כן, לא, זה לא מתחת את הדבור, זה לא קטע שני, בסדר, אני מדבר על המתחת את הדבור ואני לא זה. הוא חשב קצת יותר טכנית, ימיד. שבול אמר, ניסח השפר, אז תאמין, מה זה אנשים ששמו את עצמם בקדושה? דקה הוא יגיד כמה מילים ואנחנו עושים... זה אנשים ששמו את עצמם בקדושה. אז אם נסכם את כל העניין שלנו, יש איסור עונה, איסור עונה בממון, צריך ללמוד את ההלכות של זה. אבל יש איסור הונאה גם בדברים, זה יותר חשוב. לא לעבוד על אנשים, לא לגרום לבן אדם משהו, אף פעם שהוא יכול לחשוב שאתה צדיק, אבל בתוכך אתה יודע שאתה עשית משהו בסדר. לא להגיד לו תלך שמה, באמת יש משהו בכך. אבל הכי חשוב, לא לצייר את החבר שלך בזמן שאתה מתכוון לצייר אותו. אבל אם אתה לא מתכוון לצייר אותו, אין בזה בעיה. כל הבעיה כשאתה מתכוון. ואם אנחנו נשמור על זה, אז הקדוש ברוך הוא גם ישמור אותנו, ולא יהיה דמעות בבית, ומילא יהיה רק שמחה. אז כל הדברים גם יהיו עבור מקום ושלום ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. עכשיו כמה מילים מהרבי נדב.